אביגלי, איך עושים עם הפטיש? טוק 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 טוק, נכון. איזה יופי, ילדה טובה. נו, תעשי עוד טוק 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 עם הפטיש. תגידי לי, אמא, אין לי מצב רוח כל כך טוב. אני קצת נודניקית. בגלל שאני עייפה. אני לא יודעת מה אני רוצה מעצמי. טוק טוק טוק, איזה יופי. אביגלי. עכשיו תעשי פה טוק טוק טוק. פה. תעשי פה טוק טוק טוק. פה. תעשי פה טוק טוק טוק. יופי. יופי. אביגל, רגע. לא, עם הצד השני, אביגל. מהצד הזה עושים טוק טוק טוק. מאיזה צד עושים טוק טוק טוק? כן. לסובב את זה כמו שצריך. עכשיו ביד השנייה, ככה. יופי, עכשיו טוק טוק טוק, איזה יופי. מי ילדה חכמה? טוק טוק טוק, אתם ראיתם איזה עבודה קשה? עד שעושים איזה טוק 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 אחת? אבל זה יותר טוב, ככה זה יותר פשוט. זה יותר טוב מסתם לנדנד, בגלל שממש לא מוצא את המקום שלה.